היום אנחנו מתחילים ממש לצלול פנימה ולהבין לעומק את מוצרי הליבה באז'ור. אנחנו נתחיל עם אזורים, regions. אזורים באז'ור. אז'ור פרוס בצורה גדולה יותר, גיאוגרפית, מאשר AWS וגוגל. הוא נמצא כמעט בכל מקום בעולם, ובקרוב, כמו שאתם רואים פה בקטן, גם בישראל. ממש אוטוטו, מדובר לסוף 2021 או תחילת 2022, יהיה לנו אז'ור מלא בישראל עם כל הקומפליינס. הקומפליינס זה בעצם כל התקינה שבה האתר עומד. תקנים של התעשייה שבהם צריך לעמוד בהם, ואנחנו רואים פה שהאתר בישראל הוא מן הסתם מאתר הקרוב ויותר אלינו, לידו אפריקה וקטר ויונייטד ערב. אבל עוד מעט יהיה בישראל, אז אין לו מה ידאוג. יש לאז'ור פריסה רחבה מאוד היום באירופה. אוקיי, אנחנו רואים פה את כל אירופה, אם זה שוודיה ודנמרק ונורת' אירופ ו-UK. פריסה רחבה מאוד בארצות הברית, צפון אמריקה. פריסה קלה בדרום אמריקה. פריסה קלה בדרום אפריקה. וכל נושא המזרח הרחוק גם כן יש הרבה מאוד אתרים. אוקיי, יש לו בעצם, הנקודה הכחולה אומרת שזה ריג'ן שלם. ריג'ן מלא. נקודה כחולה. עם הנקודה הלבנה בתוכה, זה נקרא availability zone, זה בעצם אזור שמגבה אזור אחר, במידה ויש דיזסטר, אם האזור הראשי נופל, האזור השני זמין. הנקודה הכחולה הזו שאתם רואים, שהיא עם ריבוע לבן, אוקיי, בתוכה, שהוא בעצם חלול, זה אזור availability zone שיוכרז, שכבר הוכרז, ויוקם בהמשך. והנקודה האחרונה, he announced region with availability zone. זה בעצם אזור חדש שיוכרז עם availability zone, עדיין לא הוקם. ישראל פה. אתם רואים פה את ישראל? אפשר לראות אותה פה על המפה, איזה יופי.